שנתיים, אה? טוב, צידיים כל כך גדולות. אמרת שזה תמיד נראה כמו מחלבות. כן, אני אוהבת, אבל... להסתכל, לא לגעת. את לא אוהבת. תגידי לי מה לעשות עכשיו גם כן. הולכת שנייה, רוצה לדבר איתה, רוצה להכיר. דרך הכל. היא עסוקה, אל תפריעי לה. אני לא, איפה את יודעת שהיא עסוקה? אנחנו אחד בתחת של השנייה כבר 20 שנה. מה העניינים? בסדר. איך קוראים לך? נה, איפה את? ירושלים. ואת? היא לא מדברת. Where are you from? South Africa. Can I do a round on your hair? I love this קרחת, you know. זוי, אני צריכה אש. אולי תחזרי, אני צריכה אש. צריכה אש. מה את מתעצבנת שאני מסתובבת מדברת עם אחרים? אני מביאה לך אש, שנייה, מדברת פה, דקה. סורי, אוקיי? אני צריכה אש, זוי. I'm coming, של הרבק, אני באה. אני כבר חוזרת. בקנה נשמה, רוצה להרוג אותי? קחי, תרגיל. שאני כזאת רעה, הנה, קחי. אני חושבת שזה באמת משהו. לא שם. את צריכה אש לפני שגלגלת? סתם רימית עליי? לא, אני צריכה... רימית עליי! לא, אני צריכה אש. רמאית! מה התאריך היום? 15? 15 זה תאריך עגול. ברור, זה לא 15:30. יואו! 15 זה היה פעם תאריך. יואו! 15 זה פעם היה תאריך שאמר את הכל. ננה, אני שכחתי את היום הולדת שלך. אני שכחתי. מהבוקר את ככה בגלל זה. מהבוקר את מסתכלת רק על נקבות אחרות, אבל זה 15 זה תאריך שאת צריכה לזכור, לא? הבאת לי זיקוקים? לא. חשבתי שיקרו דברים אחרים לגמרי ב-15, חשבתי שתהיה לי עוגה ויהיו לי נרות ויהיו לי זיקוקים ויהיו לי בלונים בכל מיני צבעים ויפלו עליי בכל מיני דברים נוצצים ננה! חודש אני ניסיתי להזכיר לך שלא תגידי שלא ניסיתי, אני השארתי לך כל מיני פתקים ואני רשמתי את זה בכל מיני רשימות כי אני ידעתי שאת שוכחת כאלה דברים אבל אין לי אף אחד אחר שיסור את ה-15. נו, אני מצטערת. ואת יודעת מה יהיה לי ב-15, ואת יודעת שאני רוצה את האופניים על דבר. היי, בסדר, תרגי אותי! שכחת את המולדת שלך, אני מצטערת! ננה, אל תעשי לי את זה עכשיו, אין לי כוח לזה. נונה, אני מצטערת. את לא מכירה אותי? אני מכירה אותך. אני לא יודעת שאני אוהבת אותך. שאת החיים שלי? בגלל זה אני כבר רואה איך האהבה נעלמת לה. איך היא יכולה להעלם? למקומות אחרים. אני רואה את זה שהאהבה נעלמת למקומות אחרים. לא נכון. איך, אם יש מדורה עד שלא מחבים אותה עם מים, היא לא נכבדת. ואת זה הנפט של חיי. זה הולך. מה, אני משוררת. את עלייך. אוי, ננה. מזל טוב. תהיה לך פרחים. הבאתי לך פתק גם. כתבתי לך שאני אוהבת אותך. את רואה?
מזל טוב, אהבה שלי. קצת איחרתי, אני יודעת. אבל יותר טוב מאוחר לך לנמלה הצל. מאף פעם. למקוסית חייך למה את עצובה ננה? מה קרה ננה? ננה די הוא הולדת זה לא הלוויה בואי מה זה? זה אלאדין שלח לי. הייתי בים, והוא זרק את זה למים, ואני שחיתי, ורסחתי. ולא יודעת מה יש בפנים. הראה לי משהו, זה הגיע מהים של רוסיה. האוקיינוס השקט. אמרתי לך שזה מרוסיה. מה הבושקה? מה הבושקה? מה, את לא אוהבת המתנה? המתנה יפה? 20 כדור יש פה. למה את זה? מה למה את זה? זה הכי טוב שיש בשוק. מה למה את זה? זה היונה הלבנה. למה את זה? מה זאת אומרת? מה את לא טוב? זה יעשה לנו טוב. אנחנו 48 שעות נהיה ב-AI עכשיו, כל היום. רוצה מתנה נורמלית שאנשים רגילים... מביאים לאנשים רגילים אחרים. אני רוצה חיים נורמליים, אני רוצה שתלכי לעבודה ואני רוצה שתחזרי. אני הולכת לעבודה, יש לי עבודה, אני רוצה שיהיה חמש ויהיה רגיל ואני אכין לך צ'יבורקות ואני אכין לך חביתות ואני אכין לך חינקלה ואני אדליק לך נרות ויהיו פרחים ואנחנו נחסוך כסף ונוכל לנסוע לטורקיה לפעמים ובימי שישי נגיד כמה טוב שאפשר לנוח, ואנחנו נראה סרטים מטופשים, ואני ארדם על הספה כשהראש שלי מונח עלייך, והישונים שלך לא יהיו גדולים, אלא יהיו קטנים ורגילים. ואני רוצה שכל פעם יהיו לנו דברים אחרים. את רוצה חיים רגילים. תהי בחמש ועוגיות חמה. אז לכי תאכלי עוגיות חמה במקום אחר. אני נסעתי עד רמלה עכשיו להביא את זה. עד רמלה אני נסעתי, פתאום את נהיית לי סחית. סבבה! איפה נעלמת לי? תגידי, מה קרה לך? אבל זה כבר זה לא... זה הכל מהים? זה צ'יבורקה או שזה צ'יבורקה? צ'יבורקה, יש בפנים תרד. בבקשי משאלה. דמי נחי גוגו, דמי נחי קלגת, שם יכואל דיגול שי, קאי סיצוץ לגעק את הרום קונדס, סול שם יכואל דידה סול דמי נחי שן למה זה טועלה בית, דמי נחי שן למה זה טועלה בית, דמי נחי, דמי נחי, דמי נחי, דמי נחי. דמי נחי גוגו. מה אמרת לקודם? מה זה גוגול? מה זה גוגול? זה צ'יבורקס בגרוזינית? יש אגדה כזאת, אגדת עם בגרוזינית שאומרת שאם 10 דקות ברציפות אתה אומר משהו ומתכוון אליו ממש בשיא עוצמתך ועם כל האנרגיות שרק קיימות לך ואתה משנן אותו כל יום 10 דקות, כל יום 10 דקות בסופו של דבר זה קורה אבל אף פעם אסור לך להגיד למה התכוונת להגיד כי אז זה לא יקרה יש אפשרות שזה לא יקרה אז את לא יכולה להגיד למה רצית לא, ואני רק מתאמנת רק 8 חודשים דמי נגו לי גול שמי נעמי נגו לי גול כבר לא יהיו לנו חיים רגילים את לא רוצה לקחת את לא רוצה לישונים גדלים את לא רוצה לקום בבוקר לא לדעת מה קורה איתך שאולי את כן רוצה לא
תני לי כבר שלושה. מי צ'יבורקה? מי צ'יבורקה שלי? הצ'יבורקה הכי יפה. בכל ארץ הצ'יבורקות את. ארבעה? לא רצוף, למה תגמרי את המולדת בבית חולים. ננה, זה חזק, תוציא אחד. ננה! השתגע לי לגמרי, אני לא יודעת מה קרה פה. מהלך המוות עבר, שמה לה אכספל. די, ננה, תוציא שתיים. לקחת ארבע ביחד. לא, יהיה לנו יום מוצלח. אנו המוצלח. אם כבר זה יהיה לנו היום הכי מוצלח. תפסיקי, תוציא את זה. תוציא את זה, ננה. ננה, תוציא את זה, מה עובר עלייך? פתחתי מוסד. פתחתי, ננה. תוציא את זה. אפשר לקבל את הוויסקי? תקבלי את הוויסקי אחרי שתוציא שלוש כדור מהפה. לא, זה כבר בפנים. זה לא בפנים, ננה. תמותי מזה. אני לא רוצה שתמותי. ננה, אל תבלי את הכל. אל תבלי את הכל. אל תבלי את הכל. תוציא שתיים. תוציא שתיים, ננה. עכשיו נעשה סמר. תן את את. מחר בבוקר. מה יהיה איתך עכשיו? איך תצאי לזה? מחר נתעורר והכל יהיה. והעיניים שלך יהיו בורקות וצלולות. ואני לא יודע איך קוראים לי. ואנחנו נשים שעון ואת תתעוררי בשמונה ואני אכין לך מילק שכווניל ותקן לך צ'יפורי קטנה. ואני אשלח אותך לעבודה ואני אחכה לך כל השעות האלה עד שאת תחזרי מהעבודה. אני אחכה לך ואני אחכה לך רק שתבואי כבר. ואיך שתיכנסי בדלת אני רק... אחבק אותך מכזאת שמחה שאת חזרת ובערב נשב לנו אחרי שנוכל. ננה, אני אעשה מה שאת תבקשי אם את רוצה. כל הלילה אם את רוצה אני אקום בשבע ולא ירפה ואני רק אתפלל שזה יקרה וזה יקרה. אני אבקש כל הזמן שזה קרם לנו, זה יהיה, זה יקרה, וגם לנו... די! ננה! די! מה עובר עלייך? אני אצטרך לאכל את הכאב. כואב לך? מה כל כך כואב לך? איפה כואב לך? פה? שימי פלסטר. אני שואל אותך. זוהי,